שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אנחנו במספר 157 בברול סטארס. היום אני הולך להקדיש את הסרטון לבן שלי דילן. לפני יומיים בערך שאלתי אותו מי הברולר שהוא הכי אוהב בברול סטארס, ודילן בחר באל פרימו, כמו שאתם רואים פה. אז אנחנו היום הולכים לקחת את הברולר האהוב עליו, אל פרימו, להעלות אותו לרמה 11, לקנות לו סקין חדש והיפר צ'ארג'ר, בקיצור לפנק את הברולר הזה, כי בינתיים לא שיחקתי איתו כמעט, ודילן היה קצת עצוב כי הוא אצלי רמה 5. בקיצור, היום אני הולך להראות לדילן של פרימו ברולר חזק ומטורף. לפני שמתחילים בסרטון של היום, אני רוצה להזכיר לכם ששבוע הבא הולך להתרחש אירוע ברול סטארס מטורף, ונפתח סבב שני בגלל שהיה ביקוש פשוט מטורף לסבב הראשון. אז אם עדיין לא הספקתם לרכוש כרטיסים, השארתי לכם למטה בתגובה המוצמדת קישור לרכישת כרטיסים. כדאי לכם למהר, כי הכרטיסים פשוט נגמרים ממש ממש מהר, וזה הסבב האחרון הסופי שהולך להיות, לא הולכים להיות עוד סבבים אחרי זה. אז אם אתם רוצים לפגש איתי עם קפטן בן ועם משה רארט, לזכות בפרסים, לעשות סלפי ולשחק איתנו במשחקי צופים, כדאי לכם להגיע לאירוע. לפני שמתחילים בסרטון של היום, אני ודילן מאוד נשמח אם תוכלו לתת לייק לסרטון, לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלנו. בואו נתחיל. אוקיי חברים, היום אנחנו במספר 157 בברול סטארס. היום אני מקדיש את הסרטון לדילן הבן שלי. כמו שראיתם, הברולר שהוא הכי אהב זה אל פרימו. האמת שהוא ברולר מאוד מגניב, אז היום אנחנו הולכים לקחת את אל פרימו, להעלות אותו לרמה 11, לקנות לו את ההיפר צ'ארג'ר. בואו נראה איזה רמה בכלל אל פרימו אצלי. אני לא זוכר מתי פעם אחרונה שיחקתי איתו, אני אגיד לכם את האמת, נראה לי פעם אחרונה ששיחקתי איתו זה היה שחילקתי לכם הגרלה עם הסקין של אל טייגרו, שדרך אגב יש לי את הסקין הזה שהוא מאוד מגניב. בואו נראה איפה אל פרימו, נראה לי דילגתי עליו בטעות. אל פרימו, הנה אל פרימו. אוקיי, הוא רמה 5 ואין לי איתו יותר מדי גביעים. כמו שאתם רואים, אין לי איתו, אנחנו צריכים לשדרג אותו. למה הסקין לא? אוקיי, הנה, יש לי את הסקיל של אל טייגרו. אני לא יודע אם אני רוצה לקנות איתו סקין אחר. בוא נראה איזה עוד סקינים יש לו פה. יש לו את הסקין הזה, שזה משום מה לא נותן לי להראות לכם. יש לו את הסקין הזה, אל פרימו החצוף. אוקיי, נראה לי שהסקינים הכי מגניבים שלו זה או הדרקון, אבל ורוד אני פחות אוהב. אז אולי ירוק, אני עם חולצה ירוקה, ירוק נראה לי די מגניב, את האמת, וואו, הוא יודע לעוף. תקשיבו, אני לא יודע אם הוא יודע לעוף. יאללה, נראה לי לכבוד דילן נפנק אותו בסקין חדש. נראה לי שהסקין הזה של הדרקון נראה לא רע בכלל. בואו נקנה לו את הסקין הזה, לפני שאני בכלל מעלה אותו רמה, לטס גו, אוקיי, אל פרימו הדרקון, תקשיבו, היו היה, אוקיי. את האמת שאני לא יודע אפילו איך הסקין הזה הולך להיראות, אבל יש לי כנפיים ואני עולה, אני יכול לעוף, תמיד רציתי לעוף. אשכרה קיבלנו גם סיכה של אל פרימו עולה באש, זה מגניב, זה מגניב. אוקיי, בואו נבחר בו ובואו נעלה אותו ל... קודם כל אני יכול לקחת הרבה בלינגים, כי בזבזתי הרבה בלינגים, אז אנחנו יכולים לקחת את כל הבלינגים שפספסנו, ונראה לי שתכף אנחנו... עוד פעם, אני לא יכול להמשיך לקחת, תקשיבו, יש לי יותר מדי בלינגים, בגלל זה אני מנסה להיפטר מהם. אבל האמת שהסקין הזה די מגניב, האמת שהסקין הזה של אל פרימו די מגניב. בואו נעלה אותו לרמה 11, נראה לי שיש לי מספיק כסף ומספיק היפר צ'ארג' ומספיק נקודות כוח להעלות אותו לרמה 11. זהו חברים, הוא רמה 11, הוא מוכן לתת בראש. עכשיו רק אין לי מושג איזה גאדג'ט לקנות לו, ואיזה כוכב כוח לקנות לו, ואיזה ציוד לקנות לו, ואין לי שמץ של מושג. הסופר טעינה לא צריך לקנות לו, כי אני כבר קיבלתי את זה, קיבלתי את זה שיצא האיבנט, זה מה שקיבלתי מההיפר טעינה שהיה בחינם שיכולתם לקבל. האמת שזה די מגניב, זה שמפעילים את זה, אז שאני מפעיל את הסופר נוחת עליהם, ואז זה ממגנט את כל הברולרים מסביב לתוך המרכז, ואז אני יכול בקלות להמשיך להרוג אותם. נראה לי שזה סופר טעינה די מגניב, ואני כבר מת להשתמש בו. אוקיי, איזה גאדג'ט לקנות? מכה מחליפה, אל פרימו תופס את האויב הקרוב ביותר, הופך אותו כמו פנקייק אל מאחורי הכתפיים הרחבות שלו, זה כאילו מעיף אותו באוויר מאחורה. אוקיי, וזה חגורת אסטרואידים. וואו, מזמן מטאור קטן שיפגע באויב הקרוב ביותר, הוא גורם 3040 נזק והורס קירות. האמת שזה ממש מגניב שזה הורס קירות, זה טוב בכדור ברולר להרוס קירות, למרות שנראה לי שגם הסופר שלו הורס קירות, אני לא בטוח, אבל נראה לי שגם.
קיצור, אני לא יודע מה זה עוזר לי, זה פשוט מעיף אותם באוויר, ומה זה עוזר? זה כאילו פשוט גורם להם לעוף אחורה או משהו כזה, אני לא רואה בזה שום דבר שיכול להועיל לי בחיים, אני לא יודע, תקנו אותי אם אני טועה, אבל לא רשום פה שום דבר שזה עושה, זה לא מוריד חיים, זה לא עושה סטן, זה לא עושה שום דבר, משהו מוזר, לא יודע, בכל מקרה אני רוצה להעיף אסטרואידים מהאוויר, בא לי לעשות את זה, לא יודע למה זה מה שבחרתי, ציוד, איזה ציוד נקנה לו? מה זה? טעינת סופר, תכונת הסופר נטענת 10% יותר מהר. האמת שזה נראה לי טוב. נראה לי טוב, בואו נשתמש בזה. לא יודע, בא לי להפעיל כמה שיותר את האולטי, את הסופר שלו. וכוכב כוח, אל פואגו, אויבים שנפגעים על ידי תכונת הסופר של אל פרימו, יישרפו ויספקו נזק של 1786 למשך 4 שניות. מעניין. אוקיי, וזה מתח מטאורים, אל פרימו מרוויח חיזוק של 25% למהירות למשך 4 שניות לאחר השימוש בתכונת הסופר שלו, זה כאילו גורם לי לרוץ יותר מהר, 25% מהירות, אני לא יודעת כמה זה טוב, נראה לי אני אקנה את זה, אני לא יודע, אין לי מושג אם אני קונה אף פעם דברים טובים, אתם תמיד רושמים לי בתגובות שאני קונה את הדברים הלא טובים, אבל לא נורא, לא נורא, מה נקנה לו? נראה לי נקנה לו חיים. נקנה לו חיים במקום גאדג'ט. הגאדג'ט לא נראה לי כזה שימושי. נקנה לו חיים שיתמלא לו החיים די מהר. כי הטעינת סופר שלו, בוא נראה את ההתקפה שלו. ההתקפה שלו מכניס מבול של אגרופים לוהטים. לא סתם לוהטים כמו פלפל חריף לפנים. מהירות הטענה שלו די מהירה, מאוד מהירה. וגם ניצת מרפק מהשמיים. את האמת ש... הנה, גם התכונת סופר שלו הורסת מחסות. שזה די טוב. בקיצור, נראה לי ש... הנה זה פה, רשום אחרים. טוען את תכונת הסופר שלו מנזק שנגרם. זה אומר שהם מורידים לי חיים, והסופר שלי עולה. אז זה טוב, נראה לי הגאדג'ט של החיים. טוב, זה מה שאני בחרתי. וואלה, אין לי מושג אם בחרתי משהו טוב או לא טוב. אין לנו משימות עם אל פרימו, יש לנו משימות עם דוג. דאג, אוקיי, מתי זה עוד שנייה? עוד 12 שעות, טוב, בוא ננסה להשיג משימות קצת יותר טובות עם ברולרים אחרים. פוקו. למה להביא לי פוקו? תן לי עם אל פרימו, למה לא להביא ברולרים עם אל פרימו? או לנצח 5 קרבות בכדור ברולר, זה סבבה, זה אני זורם לגמרי, ולשחק מחדש 10 פעמים, אין מצב. אוקיי, חיסול, האם יש שם חיסול? יש שם חיסול, חברים. אוקיי, נראה לי שאנחנו מוכנים להגיע, בואו נעשה קרב ראשון עם אל פרימו, הסקין החדש שלנו, רמה 11, שודרג עד הסוף, לא יודע אם בדברים טובים או לא, אבל בואו נעשה איתו משחק ראשון בסולו, נראה את כל השדרוגים והדברים שקנינו לו. מקווה שקניתי לו דברים טובים, אני אגיד לכם את האמת, אין לי מושג, יש לי איתו גם די הרבה גביעים יחסית, 300 גביעים, אז נראה לי שזה לא הולך להיות קל. אני לא שיחקתי איתו הרבה זמן, אני אגיד לכם את האמת, אני בכלל לא זוכר איך משחקים איתו, אני לא יודע אם אני צריך, אני צריך לזמן עם האולטי. בואו ננסה סתם להפעיל את זה על פייפר. אוקיי, זה לא עבד לי. אמבר שם, טוב, אני צריך לחכות, אני יכול להפעיל את זה, היא רוצה לשחק איתי? אני לא רוצה לשחק איתך. אני לא רוצה לשחק איתך, אמבר. אני לא צריך לשחק עם אף אחד, תראי איזה דרקון מטורף אני. תראי איזה בוס מטורף אני, אין מצב שאת מצליחה להרוג אותי. אין מצב שאת מצליחה להרוג אותי, בוא נלך להרוג שם את צ'סטר. האמת שבא לי את צ'סטר, אבל צ'סטר הפעם בא לי גם להרוג אותו. לא יודע למה בא לי היום להרוג את צ'סטר. בוא נה, הוא הורג שם את כולם, מה זה? צ'סטר הורג שם את כולם, אבל נראה לי ש... אוקיי, לא נשאר לו הרבה חיים, איפה הוא בורח? אני לא יודע איפה הוא בורח, תקשיבו, יש מצב שהוא הולך להרוג אותי, אני לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שהוא הרג אותי? מה? זה ג'ין הרג אותי, אוקיי, לא ראיתי שם עוד ברולר. טוב, משחק ראשון, אוקיי, זה לא הלך כזה טוב. האמת שלא ראיתי שיש שם עוד ברולר, הייתי בטוח שזה רק אני נגד צ'סטר. בואו נעשה עוד משחק, הפעם זה לא היה נחשב, אני עדיין לא יודע איך משחקים איתו. לא שיחקתי איתו הרבה מאוד זמן, לא שיחקתי איתו כמה חודשים אפילו. כמה חודשים שלא שיחקנו עם אל פרימו, אז אני עדיין חלוד. למרות שאני רמה 11, אני חלוד, ואנחנו משחקים לא נגד בוטים. אני מזכיר לכם שאנחנו משחקים נגד אנשים חזקים. אוקיי, אשכרה האגרופים שלו, הם מעלים אותם באש או שאני מדמיין? תראו, יש אשכרה אנימציה של אש כזאת. אני לא יודע, בכל מקרה הוא די מגניב, בואו נעשה פה להרוג את הנקניק הזה, בואו נעשה, מוריד לי די הרבה חיים, אבל אוקיי, קיט פה רוצה גם למות, והרגנו את קיט די בקלות,
בוא נעשה להרוג גם את פאנק, אין לי הרבה מדי חיים, אבל נראה לי שאנחנו יכולים להרוג אותו. לאן הוא ברח? ואני לא יודע לאן הוא ברח, אבל זה מפה שיש בה הרבה שיחים. תקשיבו, ברגע שיש לנו הרבה קוביות כוח, אז החיים שלי, אני יכול להגיע ל-20,000 חיים נראה לי. אנחנו יכולים להגיע ל-20,000 חיים, שזה די מטורף. בואו נפגע פה, ננסה להרוג את, אוקיי, אין לי הרבה חיים, אני מנסה לברוח, אוקיי, הורדתי ללולה קצת חיים, אנחנו עדיין מנסים לברוח, אין לי יותר מדי חיים. בואו ננסה להרוג אותה, אוקיי, הרקתי אותה. יש לי היפר-צ'ארג'ר, לטס גו, הפעלתי את היפר-צ'ארג'ר שלי. לא, פספסתי את היפר-צ'ארג'ר, איזה שטות, חבר'ה, איזו שטות. חשבתי שאני הולך לפגוע בשתיהם ולשוב אותם אליי. זה לא צלח, אבל חשבתי, אני לא ידעתי בכלל כמה הריינג' של ההתקפת סופר שלו. כנראה שזה לא כזה גדול כמו שחשבתי שזה. לא נורא, אנחנו עדיין משתפרים, כוכב ראשון היום, אפיק, לטס גו! אוקיי, קיבלתי ספרי של גריף. לא רע, לא רע בכלל. עכשיו יש לנו משימות בנוקאוט, יש לי גם לעשות 100,000 דמג' בסולו. בואו ננסה לשחק כדור ברולר, יודעים מה? בואו ננסה לשחק כדור ברולר, כי אני מרגיש שהסולו במפה הזאת אני פשוט לא כזה טוב, כי יש שם יותר מדי שיחים. כל שנייה באים אליי והורגים אותי במקומות שאני בכלל לא שם לב שיש שם ברולרים. בכדור ברולר נראה לי אנחנו נהיה הרבה יותר טובים. בואו ננסה לעשות פה איזה מהלך כזה, ונראה לי שבאמת אנחנו נהיה הרבה יותר טובים בכדור ברולר. אני מפספס פה את כל הטעינה שלי, אבל לא נורא. איך עושים גול? מיקו עושים גול, אוקיי, שם גול, אבל המטור שלי, אוקיי, המטור שלי השמיד שם את את הדרך, סבבה. מטאור שני השמיד שם את מה שרציתי שהוא ישמיד. רק צריך שם, בונה, טוב, איפה הכדור? לא, יוי, ביירן שם הצליח, מקס טיים את הרגע אותי. לא נורא, אבל אין להם הגנה מבחינת הקופסאות, השמדתי להם שם את כל הקופסאות. בואו נלך לשים שם גול לפני שיהיה מאוחר מדי. אוקיי, בואו ננסה לקפוץ עליהם ו... לא, איך הוא בורח ממני? לא, שמו לי גול, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם ששמו לי גול. טוב, אז יכול להיות שגם בכדור ברולר אנחנו צריכים קבוצה טובה כדי להצליח לנצח בה. בוא נהרוגים אותי די מהר. ביירון הורג אותי די מהר, אבל את האמת שהקבוצה שלי כרגע לא כזאת טובה. קבוצה שלי לא כזאת טובה. איפה מיקו? בואו ננסה פה לעשות איזה מהלך. ננסה להרוג אותם פשוט. פשוט מנסה להרוג אותם. ואז, לא, פספסתי את זה שלי, טוב, לא נורא, שמנו גול בכל מקרה, את האמת שזה היה, משחק סביר. משחק סביר, עדיין לא כזה טוב, אבל אנחנו לאט משתפרים. את האמת שאני רוצה לעשות, בוא ננסה לעשות חיסול, כדי לסיים את המשימה. בא לי לפתוח היום סטאר דרופים, למרות שנראה לי הבא שאנחנו פותחים ברול פאס זה קרדיטים, שקרדיטים זה גם טוב. אין לי מושג אם אלפרימו טוב פה בחיסול או לא, יכול להיות שלא, אין לי מושג, אני לא יודע, יש פה מישהו מהיוטיוב. עולה לי בעיקרון האולטי כל עוד אנחנו מקבלים נזק, זה סבבה לקבל נזק. בוא נראה אם אנחנו נוכל פה להרוג את ג'קי. יש שם את טוטי שבא להרוג אותי, אין לי חיים. למה את לא מגינה עליי? אם את רואה שאין לי חיים, תלכי קצת מקדימה וקחי את הדמג' עלייך. כאילו את יכולה לקחת את הדמג' עלייך, לא? פשוט יכולה לקחת את הדמג' עליה, והיא פשוט לא רצתה לעשות את זה משום מה. אבל בסדר, לא צריך. הכל טוב, אוקיי, הרקתי את זאתי. אין לי הרבה חיים, אבל בסדר, ברחתי. הצלחתי להרוג את בל וברחנו שם מהמקום. בואו ננסה להמשיך. אני לא יודע למה הוא מתחבא שם. אנחנו צריכים עוד קצת מכות, ואז אנחנו נוכל להתאים את האולטי שלנו. יופי. יופי, לטס גו. איך אני עוד פעם מפספס את זה שלי? איך פספסנו? לא מאמין לכם. תקשיבו, אני צריך להתאמן על על התכונת סופר של אל פרימו, כי אני מרגיש שעדיין אנחנו, התכונת סופר עדיין לא משהו. לטס גו, חבר'ה, לטס גו, אוקיי, הרגתי את שתיהם.
זה היה די מלחיץ את האמת, אבל עדיין בסוף הצלחנו להרוג. ניסה להרוג את זאתי, אין לי הרבה חיים, לא, אוקיי, אוקיי, לא, זה היה קרוב, זה היה קרוב, היינו צריכים עוד הריגה אחת ואנחנו יכולים לנצח את זה. תכתבו לי בתגובות מה המפה הכי טובה לאל פרימו, נראה לי שזה בכדור ברולר, עוד שאני לא בטוח שזה כדור ברולר, אבל נראה לי שזה כדור ברולר, אני חושב שזה כדור ברולר. נראה לי שעכשיו, לא, עדיין לא עשיתי מספיק נזק, הייתי ממש קרוב לעשות מספיק נזק, אבל זה תכלס לא עבד. זה לא עבד, בואו נעשה עוד משחק בחיסול. אני רוצה לסיים את המשימות היומיות, תקשיבו, אנחנו צריכים לסיים את המשימות היומיות כדי להמשיך לעלות גביעים אחרי זה. אני לא אראה לכם איך אני עולה ל-750 גביעים ישר, כי נראה לי זה ייקח מלא זמן. אני אראה לכם כל 100 משחקים, איזה משחק אחד עלייה ל-100 הבא. נעשה לכם משחק ב-400, 500, 600 ו-700, נעשה אולי כמה משחקים. אני לא יודע, עכשיו אנחנו משחקים נגד, אוי אוי אוי, תקשיבו. הבעיה זה ש... אם את הצליחה שם להרוג אותי עם מנדי, אני צריך שהם יעשו לי דמג' כדי שאני אוכל להתקרב אליהם, זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים לקחת הרבה דמג' ולחכות שיתאם לי הדמג', אחרת אנחנו נהיה בבעיה. אחרת אנחנו נהיה שם בבעיה. עוד שנייה אנחנו טוענים את האולטי, אז אנחנו נוכל לבוא ולהרוג אותה. בואו נראה, עוד שנייה אולטי מוטן. אוקיי, אוקיי, האולטי מוטן, אנחנו יכולים לעוף אליהם ולהרוג אותם גם. Let's go, let's go. כי הרגנו את זאתי. נשאר לנו, איפה זה שלהם פה? Okay, הוא פשוט בורח שם והוא... לא יודע, לאן הוא בורח? Okay, הוא יכול תאורטית להרוג אותנו, אבל אוקיי, הצלחנו להרוג אותו. האם אני... אוקיי, חנשרתי בחיים. סטו שם חשב שהוא יכול להרוג אותי. האמת שהוא יכל אם הוא היה עושה מהלך אחר קצת, אבל לא נורא. נראה אם אנחנו יכולים, אוקיי, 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 לא, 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 אוקיי, הוא תקרב אליי, אבל הוא לא, האש שלו פשוט הרגה אותי שם. לא נראה, עוד שנייה יש לנו עוד פעם מולטי ואנחנו יכולים ללכת, לעשות מהלך עם האולטי שלנו. אוקיי, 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 מנדי, לא, פספסתי עוד פעם את ההיפר שלי. אבל לא נורא, נראה לי שאנחנו הולכים תכף למות. לא, יאי, יאי, מנדי שם כמעט, אוקיי, לפחות הרגו אותה, לפחות הרגו אותה, זה סבבה שהרגו אותה. מה, אני אפעיל את ההיפר צ'ארג'ר? אנחנו, טוב, בואו ננסה להפעיל את ההיפר צ'ארג'ר, פשוט ללכת ולהרוג אותה. Let's go, let's go, let's go, לא, למה, אני לא יודע, אני לא יודע לכוון עם ההיפר, עם התכונת סופר שלו. שבא לכם שאני לא יודע לכוון עם התכונת סופר שלו. בואו נראה מה אנחנו מקבלים עכשיו, נדיר במיוחד, סופר, אוקיי, סופר. כמה עוד אנחנו צריכים לנצח? עוד 3 משחקים בחיסוליישן ועוד 4 בכדור ברולר. עכשיו נראה לי אנחנו מקבלים קרדיטים אם אני לא טועה. נכון, אנחנו מקבלים קרדיטים. הבא בתור אנחנו, תקשיבו, נשאר לנו עוד 1756. עוד 1756 אנחנו הולכים לפתוח את צ'סטר. הבנתי שיש לו אמנם 5 אולטיז, אבל אני לא יכול לבחור איזה אולטיז להשתמש בהם, שזה תלוי במזל. תלוי במזל, ולפי המזל אנחנו נוכל לדעת במה להשתמש. טוב, בואו נעשה עוד... בואו נעשה עוד כדור ברולר. בא לי לעשות עוד כדור ברולר. אנחנו כרגע ב-319 גביעים. אנחנו צריכים להגיע ל-750. לאט לאט אני משתפר עם אל פרימו, אני מתחיל להבין את הטכניקה, אני צריך לחטוף הרבה מכות, אז לקפוץ עליהם ולהרוג אותם. כמו אתגר, רק שאתגר לא צריך לחטוף מכות, אבל אל פרימו, יש לו הרבה חיים, אז הוא סבבה עם לחטוף מכות. הוא לא מרגיש את זה יותר מדי, אתם מבינים? הוא לא מרגיש את זה יותר מדי. אוקיי, פיניתי פה קצת מקום תנועה כזה. בואו נעשה פה להרוג את זה. אוקיי, אין לנו הרבה חיים. Okay, נראה לי שבכל מקרה הוא הולך למות שם, אני גם הולך למות, אבל לפחות לקחתי איתי את זאתי, את ווילו, אוקיי. Okay. רונלדיניו שם שם גול, לא יודע איך זה קרה, אבל איך שהוא שם שם גול. שבא לנו הרבה חיים.
אין לנו הרבה חיים, יש לי גם לאגים קצת. אני לא יודע למה יש לנו לאגים, אבל זה מה שקרה. זה מה שקרה, יש לנו לאגים. בואו ננסה פה, לכו שימו גול. לכו שימו גול. Let's go, אוקיי, אנחנו צריכים עוד גול אחד כדי לנצח. אני אוהב את המטאורים של פרימו, כי אפשר לשים שם גולים די בקלות. רק צריך להמשיך להרוג פה את כל הנקניקים האלה. אוקיי, אני מת. אני מת. החומה שם לא הייתה מספיק גדולה כדי להגן עליי. הייתה מספיק רחוקה כדי להגן עליי שם. יאללה, בואו נהרוג אותו. טוב, יש לו נקניקייה, אז לא כזה אכפת לי אם אני ארוג אותו או לא. אוקיי, הרגתי אותו למרות הנקניקייה, לא מאמין לכם. נראה לי עדיף לי להתמקד בסרג'. לא מאמין לכם שסרג' הרג אותי שם. טוב, אנחנו עם קורדליוס, יש להם קבוצה לא חזקה, האמת, יש להם קבוצה מאוד חזקה. יש להם קבוצה מאוד חזקה. אני אגיד לכם את האמת, אני אמרתי לכם שדע גרוע, נכון? אבל אני אמלא, אוקיי, אני הולך למות. אנחנו הולכים לעמוד בכדור ברולר, דווקא דאג ברמה 11. אוקיי, הצלחנו לנצח, הוא לא רע בכלל. ברמה 11, דאג לא רע בכלל. לפחות עכשיו אנחנו קצת מתחילים לנצח עם אל פרימו. לאט לאט אנחנו משתפרים. לפי מה שאני חושב, לפי מה שאני מרגיש, אנחנו לאט לאט משתפרים. אני די בטוח שהמפה של פרימו הכי טוב בה זה כדור ברולר. אבל יכול להיות גם שהוא טוב במפות אחרות, אני לא יודע. אין לי שמץ של מושג. בואו ישר נפעיל את המטאור כדי שנוכל להשתמש קצת בה. נוכל לשבור להם את המפה. לראות מי נגד מי. אנחנו עכשיו עם מלודי, אז אמור להיות לנו די סבבה לעשות את זה. את יכולה למסור לי את הכדור, מלודי? היא לא רוצה למסור לי את הכדור, אבל לא צריך. לא צריך. לא צריך. אנחנו בכל מקרה הולכים למות שם, נראה לי. אוקיי, אני שובר שם את הבמה, את כל הקירות שלהם. יופי, שברתי שם את כל הקירות, כמעט את כולם. אני משתמש במטאורים בעיקר כדי לשבור את החומות. למרות שיש לי גם את התכונת סופר שאני יכול לשבור איתה את התכונות, את החומות, אבל לא נורא. בואו ננסה פה להרוג את ספייק שם, הצליח לברוח ממני. אין לו הרבה חיים, ו... מה את עושה? מלודי, היה לך שם שער ריק. מה אתה עושה? לך עם הכדור לתוך השער. בוא נה, אני עם קבוצה של טרולים עכשיו. תקשיבו. נשבע לכם שאני עם קבוצה של טרולים, מה זה היה עכשיו? מה זה היה עכשיו? אנחנו פשוט עם קבוצה של טרולים שאני לא יודע מה הם עשו, אבל הם לא עשו שום דבר טוב. אני בכל מקרה הולך לשים לנו גול שם. הולך לשים לנו שם גול, או שלא. מלודי, את יכולה לשים גול? יכולה לשים גול, יופי. לא קשה, נכון? לא קשה, פשוט לכוון ולראות את מלודי. את לא צריכה פה להתאמץ יותר מדי. בואו נעשה פה להרוג את ספייק. אני פשוט לא הצלחתי להגיע אליו, היה לי שם את הסלואו מהאולטי שלו. בכל מקרה, הקבוצה שלי לא טובה, אבל גם אלה שאני משחק איתם הם לא משהו, אז אנחנו נראה לי נוכל להסתדר. נראה לי נוכל להסתדר, אני פשוט אקח את הכדור לתוך השער. אני לא חושב שהם... לא, אוקיי, לא, בעטתי לא טוב. בעטתי לא טוב, ניסיתי, הייתי רחוק מדי מכדי לנסות להיכנס עם הכדור לתוך השער, הייתי צריך קצת להתקרב. לפחות מלודי קיטקט עשה בשער, תמיד שעושה לי חשק לקיטקט, לא יודע למה. פשוט עושה לי חשק לקיטקט, אנחנו צריכים עוד שתי ניצחונות בכדור ברולר, ועוד שתי ניצחונות אנחנו הולכים להשיג עוד סטאר דרופ, ואחרי זה נשחק גם בנוקאוט ובמשימות אחרות. אני רוצה קודם כל לסיים את כל הווינים היומיים, ואחרי זה אנחנו נתחיל לעשות פוש בגביעים, ואז גם אני אראה לכם איך אני משחק בכל המודים האחרים עם אל פרימו, ונחליט איזה מוד הכי טוב לשחק איתו, שנראה לי שהכי טוב לשחק איתו זה בכדור ברולר. אוקיי, אנחנו... אתה יכול לשים שם גול? למה לא הלכת עם הכדור לתוך השער? אני לא יודע למה הוא לא עשה את זה. אוי, אם הוא היה שם... יכולת פשוט לבעוט את הכדור לתוך השער, לא היית חייב לעשות את מה שעשית. ניסה ללכת עם הכדור לתוך השער. מצד אחד זה סבבה, מצד שני זה לא כזה תורם, אתם מבינים? לא כזה תורם לאווירה. אוי אוי, אני הולך למות, אני הולך למות.
כמעט, אני הולך למות, אני אחכה שנייה שיעלה לי החיים, ואוקיי, איפה הכדור, איפה הבן אדם שאיתנו? יאללה ברוק, שים גול. יאללה ברוק, שים גול, איפה הכדור, בוא נערוק שם את פני. נערוק שם את פני, ולטס גו. לטס גו, שים גול! אוקיי, הייתי בטוח שהוא מחכיא את זה, זה היה נראה כאילו הולך לבעוט החוצה. אבל הוא שם את זה בפנים, בוא ננסה להרוק פה את כולם. מטאורים, אף פעם לא פוגעים בברולרים אחרים, אני חייב לציין שבחיים לא ראיתי מישהו שפוגע במטאורים. אז גאו, אוקיי, שמנו עוד גול, ואנחנו צריכים עוד ניצחון אחד בכדור ברולר, אנחנו כבר ב-355 גביעים. מסתבר שהמשכתי לצחק וזה פשוט לא צילם לי, בטעות לחצתי על הכפתור של ההקלטת. לא משנה, בכל מקרה הגעתי איתו ל-393 גביעים. הסטארט-אפ האחרון מהמשימות היומיות היה נדיר, לא משהו טוב. סיימתי פה את כל המשימות כמעט עם שאר הברולרים. בואו ניקח את הפרסים שלנו. סיכה חדשה, והסיכה של יהלומים, זה מגניב, תקשיבו, אני אוהב יהלומים. אז בואו ניקח גם קצת יהלומים להיום. אנחנו ב-191 יהלומים, די מגניב, ובואו נפתח עוד סטאר דרופ שגם יצא נדיר. לא פספסתם כלום, יצא לי שתי נדירים עכשיו. חסר לנו, כדי לפתוח כוכב אגדי אנחנו צריכים להשיג עוד 9... לא, עוד 11 בעצם, כי אנחנו כרגע ב-38, עוד 12, כי אנחנו ב-38. עוד 12 אנחנו הולכים לפתוח כוכב אגדי. באמת שהסקין הזה של באז של הזה הוא ממש מגניב. אין לי כרגע סקין לבאז, נכון? יש לי את באז המציל. לא, זה הסקין הרגיל שלו, אין לו תכלס איזה. זה יהיה לנו... נכון, הדמות הרגילה נראית כאילו זה סקין, כאילו זה לא, הוא לא אמור להיות ככה, הוא נראה מגניב מדי. לא נורא, אבל הסקינה שאנחנו הולכים לפתוח של באז הרבה יותר מגניב. קיצור, שיחקנו הרבה כדור ברולר, שיחקנו חיסול, בואו נעשה איתו משחק ב... בואו נעשה איתו נוקאוט. נוקאוט, האמת שלא יצא לי לשחק איתו בנוקאוט. נראה לי שזה הולך להיות די קשה. בוא נראה נגד מי אנחנו נלחמים, ואז נדע אם יש לנו סיכוי או לא. דאג, ריקו ונני, אני חושב שאנחנו יכולים לעמוד בזה. רק צריך להטעין את הסופר שלנו, לנסות להרוג. אוקיי, דאג בא להרוג אותנו. אוקיי, הרגנו את דאג די בקלות. נעשה שנייה להטעין את הסופר. אוקיי, הסופר שלי ניתן, אבל כמעט מתתי שם, זה היה קצת סיכון מה שעשיתי, אבל לא נורא. אוקיי, זה 2-1. בואו ננסה להרוג שם את נני. אוקיי, הרגנו את נני, בואו ננסה גם להרוג את ריקו. אין לי הרבה חיים, אבל נראה לי שפספסתי גם את ההיפר שלי ומתתי. אוקיי, פספסתי את הסופר. בקיצור, אם אנחנו מפספסים את הסופר אנחנו מתים, זה די בעיה, די בעיה מה שקורה פה. אני אקח את הדמג' הזה, אין לי בעיה לקחת דמג', אני אוהב לקחת דמג' באנשים. בואו נהרוג את ריקו, בדרך כלל אם נהרוג את ריקו יפה, עכשיו אנחנו נוכל לנצח, כי ריקו נראה לי עשה הכי הרבה דמג' במשחק הקודם. לא יודע איפה הם נמצאים פה. אוקיי, אין להם הרבה חיים. בואו ננסה פשוט להרוג. אוי אוי אוי, אוקיי, הוא הרג אותי, אבל לפחות ניצחנו את הסבב הזה. בואו נראה. אוקיי, יש לי היפר, אבל אין לי את הסופר. אני צריך גם סופר וגם היפר אם אני רוצה לעשות מתקפת קומבו. ניתן לו לפגוע בי, רק בשביל שיתן לי שיתן לי הסופר, וזה לא ניתן, חבר'ה. יאללה, עוד קצת יריות, עוד קצת, עוד קצת. אתה יכול לפגוע בי, אתה יכול לפגוע בי. אני מרשה לך לפגוע בי, אוקיי. אוקיי, פגעת בי מספיק, עכשיו אתה יכול להפסיק לפגוע בי. בואו נעשה איזה מהלך כזה עם הסופר שלי וגם עם ההיפר, ונבוא לפה. ולטס גו חבר'ה, לטס גו, לטס גו, איזה קומבו מטורף, וניצחנו את הראונד הזה. בקיצור, צריך לחכות שיש לכם סופר וגם היפר כדי לפגוע ולהרוג אותם, ואז אנחנו די סבבה, די סבבה מהקטע הזה. אוקיי, ניצחנו בנוקאוט, שוד, לא עשיתי שוד ולא עשיתי תופסים יהלומים, נכון? אז בואו נעשה שוד ותופסים יהלומים, ואז גם נעשה סולו, אני אנצח בכל המשחקים, למען דילן ולמען אל פרימו, להראות לדילן שאל פרימו לא פרייר בכלל, והוא יכול לתת בראש ולנצח את כולם. אוקיי, שוד, בוא נעשה, מה זה המפת שוד הזאת נראה לי? כן, שיחקתי בה, אוקיי, שיחקתי בה, אבל היא מפה די מוזרה. בסדר, אני מרשה לך לפגוע בי, מרשה לך לפגוע בי. בואו ננסה להרוס להם קצת את הגדר, תקשיבו.
טוב, הוא נראה לי פוגע ביותר מדי, אני לא יודע מה להגיד לכם. הרסנו קצת את הגדר, אני מנסה להתקרב אליו. מנסה להתקרב אליו, להרוג אותו פה, אין לנו חיים! טוב, אוקיי, לפחות אין להם כבר כל כך מגן שם. לנו עדיין יש מגן, להם אין מגן, אני אנסה להשמיד את כל המגן שיש להם. שאנחנו נוכל להגיע לאפילו יותר קרוב, ננסה לפגוע פה בזה. אוקיי, אוקיי, יופי. יופי, עכשיו יש להם אפילו פחות מגן. אנחנו יכולים להגיע לכספת שלהם הרבה יותר בקלות. אוקיי, בואו נראה האם אנחנו נוכל לנצח פה את הדבר הזה או לא. אני אתכם את האמת, אני לא יודע אם אנחנו נוכל לנצח את זה או לא. יש להם קבוצה די טובה. יש להם קבוצה די טובה, הקבוצה שלנו נראה לי פחות סבבה, אבל בואו ננסה, בואו ננסה, אין לנו מה להפסיד כאילו, אין לנו מה להפסיד, זה אין לנו בכלל מה להפסיד, זה לפגוע פה בזה, איי איי איי. אוקיי, את האמת שהכספת שלהם עם פחות מ-50% חיים, אנחנו די סבבה פה, רק צריך להמשיך להגן פה ולמנוע מהם להגיע אלינו. וגם לפגוע בהם, יופי, איי איי איי, פספסתי, אוקיי. פספסתי שם את הסופר שלי, אבל לא נורא, הוא עדיין מת. עדיין מת. ממשיך להתקדם פה קצת, נהרוג את סקוויק. נהרוג את סקוויק, סקוויק לא יכול להרוג אותי כי אין לו מספיק חיים. אין לנו גם הרבה חיים, זה הבעיה שלי, אבל לפחות הרגנו שם את פעם. טוב, נראה לי שאנחנו ננצח את זה. בלי קשר, אבל הוא לא, אני לא יודע אם הוא כזה טוב בשוד. לכם את האמת, אני לא יודע אם הוא טוב בשוד או לא. פשוט בואו ננסה להשמיד להם את הכספת כמה שאני רק יכול, ונשאר לזה 13% חיים, חבר'ה. אוקיי, לפחות גם אם הזמן יסתיים, אז אנחנו עדיין, אוי אוי, אוקיי, אוקיי, קצת הצליחו לעשות דמג'. אוקיי, אבל אנחנו ניצחנו, יופי. הצלחנו לנצח גם בשוד. בואו נשאר לנו לעשות עוד משחק ב... ניצחתי בכדור ברולר, ניצחתי בחיסון, ניצחתי בנוקאוט, ניצחתי בשוד, תופסים יהלומים וסולו. וזהו בעצם, אנחנו ניצחנו בכל הדברים. אולי נעשה גם, איך קוראים לזה, במוד החדש של התופסים גביעים. אני לא זוכר איך קוראים לזה, גביעים משהו. משהו שקשור לגביעים. אנחנו עם סנדי ופוקו נגד פוקו וטיק, ויש להם גם את טרה. אוקיי, זה לא הולך להיות קל, לא הולך להיות קל, אני פשוט אנסה לקחת כמה שיותר יהלומים שאני רק יכול. נהרוג שם את טיק, גם בואו נהרוג את טרה. לא נראה לי שהם כאלה טובים, אבל הם יכולים פה להרוג אותי. אני בורח, ברחתי מהם. פוקו, אתה יכול לתת לי היל? האם אתה יכול לתת לי בהיל, פוקו? פוקו, אני רוצה היל. אני רוצה שתביא לנו פה היל. אני הולך למות, נראה לי. אוקיי, לא, לא משנה, אני לא הולך למות כי פוקו נותן לי היל. אני סבבה. אם פוקו נותן לי היל והוא איתי במשחק, אנחנו יכולים להסתדר. אם הוא לא נותן לי היל, אנחנו נמות פה. אבל נראה לי ש... אוי אוי אוי, אוקיי, סתם מתתי שם. סתם מתתי שם, הייתי צריך ללכת אחורה. יש לנו גם היפר וגם סופר. בואו ננסה להשתמש בזה בחוכמה. גם יותר, גם סופר, בואו ננסה לבוא אליו. אוקיי, וגם טיק הולך למות. ופוקו נשאר, אני לא יודע, אוקיי, פוקו גם מת. זהו, כולם מתו. עכשיו אנחנו רק צריכים פשוט להרוג אותם. זהו. אנחנו לא צריכים פשוט להישאר בחיים עם כל היהלומים שלנו. נשאר בחיים, אבל יותר כיף להרוג אותם. כי אם את מתתי שם, אם הייתי מת עדיין המשחק היה, כאילו עדיין היינו מנצחים, כי היה לנו מספיק יהלומים. יפה, שחקן כוכב, פעמיים רצוף, לא רע, לא רע בכלל. יאללה, בואו נעשה, מה, לעשות גביעי מילוט? לא, זה לא נותן לי לעשות באירוע הזה, למה זה לא נותן לי? אני הייתי בסולו? יש מצב שהייתי בסייט, בגלל שהייתי בקבוצה, זה כאילו לא נותן לי להיכנס למשחק הזה בזמן שאתם בקבוצה. הבנתי, טוב. בואו נראה אם אנחנו נוכל להשיג פה גביעים, לברוח עם כמה שיותר גביעים עם אל פרימו. אני חושב שזה יהיה די קשה, כי כולם הולכים להיות פה אתגרים. וואלה, אין פה אתגר אחד, אני סתם חששתי, אבל יש פה ברולרים די חזקים. יש פה ברולרים די חזקים בלי קשר לאתגר.
ננסה להרוג כמה שרק אנחנו יכולים. למה לא עולה לי האולטי שהרובוט מתקיף אותי? זה עובד רק מול ברונרים אמיתיים. אני בטוח שזה תקף נגד כל נזק שיש, כנראה שטעינו, בואו ננסה. ליאון שם יש לו 3 גביעים, אנג'לו שם ואמבר. אני רוצה כמה שיותר גביעים שרק אפשר. ננסה פה להרוג את, את הנקניק הזה. ננסה להרוג את זה, אוקיי, הוא יכול להרוג אותי. אני פה במצב קצת בעייתי. מצב קצת בעייתי הייתי אומר. אין לי חיים בכלל, והיתוש הזה פה צד אותי. גם היתוש צד אותי וגם אמבר שמה. לא יודע, לא יודע לאן ללכת, את מי להרוג, אין לי מושג. אין לי מושג, יש מצב שאנחנו הולכים פה, אוקיי, אוקיי, אני הולך להרוג את, בואו ננסה להרוג גם את ליאון, אוקיי. לא חושב שאני אצליח לפגוע בו. הולך די להצליח להרוג אותי שם. אין לי הרבה חיים, אני שנייה יתין אותם. אם אמבר רוצה, היא יכולה לפגוע בי, לא אכפת לי. יש לה 4 גביעים. זה טוב, לי יש גביע אחד בינתיים. בינתיים ניתן להם להרוג אחד את השני. אוקיי, בייל הצליחה פה להרוג אותה, את אמבר, והיא כנראה הולכת למות, אני מצטער בייל, אני מצטער. אני יודע שלא ציפית לזה, לא רצית לבוא לפה. האם אני אברח עם 7 גביעים או שאני אנסה להרוג גם את ליאון? אני אנסה לבדוק איפה יש פה עוד ברולרים שאנחנו יכולים להרוג. אוי אוי, בל שמה עליי את זה שלה. יש פה את ספייק. יש פה את ספייק עם 6 גביעים. ומקס, אוקיי. ספייק ומקס. הולך להיות די מעניין. אני רק צריך להתין את האולטי שלי. אני מפחד להתקרב לספייק בלי האולטי. כי אנחנו יכולים למות. 50 שניות, מה 50 שניות? למה 50 שניות? לא יודע למה 50 שניות. בכל מקרה, בואו ננסה להרוג את מקס או את ספייק, אני לא יודע את מי כדאי לי קודם להרוג. תן להם להילחם אחד בשני, שנלך להרוג שם את... בואו ננסה ללכת להרוג את ספייק שם. אוקיי, חבר'ה, לא מאמין לכם שלא היה לו חיים. לא, אוקיי, אני אנסה שנייה לעשות איזה מהלך כזה. לרפות חייק. גבי. לא, אין לי חיים, יש! לטס גו! 15 גביעים! איזה אל פרימו זה, תקשיבו, אשכרה. 15 גביעים במשחק אחד! לטס גו! חבר'ה, עלינו איתו די הרבה, בונה, זה מאוד חזק, תקשיבו. מאוד חזק מאוד, ועדיין לא קיבלנו מספיק קרדיטים, תקשיבו, האמת שזה היה כיף. נשאר לנו עוד משחק אחד בסולו, למרות שנראה לי גביעי מילוט לנצח, זה יותר מרשים מסולו, אבל בכל מקרה בואו ננצח גם בסולו, ואז יהיה איזה 4, 1, 2, 3, 4, 5 משחקים רצוף שאנחנו הולכים לנצח עם אל פרימו. עוד שעכשיו יש מצב שאנחנו הולכים להפסיד, כי אני... לא מנצח כל הזמן עם אל פרימו, יש מצבים שאנחנו לפעמים מפסידים. לפעמים אני מפסיד גם עם אל פרימו. יודעים, זה בעיה. לא תמיד אנחנו מנצחים. לפעמים אני חווה גם הפסדים, כמו עכשיו, אני... אוקיי, אני לא יודע איך הוא לא הרג אותי. לא יודע איך ליאון לא הצליח להרוג אותי. את האמת שאני הייתי בטוח שאני ריפ, זל, מת, רסט אין פיסט, אבל אני איכשהו שרדתי את זה. ויצא לי טוב. וואלה, יצא לי טוב ששרדתי את זה. מה זה, הם נלחמו פה אחד בשני וזה פשוט נעלמו. פשוט נעלמו פה מהמפה. זה היה ליאון מתחזה. כי חשבתי שזה ליאון אמיתי. אני לא יודע איפה... אני לא רוצה... לא רוצה ללכת אחד על אחד נגד מישהו ואז ליאון יבוא אליי מהצד. מבינים, זה מפה מאוד קשה לברולר שהוא לא מרחוק. כי אם אני מופתע על ידי ברולר שאני מנסה להגיע אליו, הוא פשוט יכול להרוג אותי בשנייה, אז די בעייתי. די בעייתי, אני פשוט אחכה שנייה שאנחנו נמצא פה ברולרים שאפשר להילחם בהם. והם לא ריינג'ים, אוקיי? אנחנו 4 ברולרים, זה אומר שיש אחד שהוא איפשהו מתחבא פה בשיחים. יש פה את דאק שהוא איפשהו מתחבא פה בשיחים, אתם רואים? הוא שם עליו את הנקניקיה, נכון? הוא שם עליו את הנקניקיה, אוקיי? לא היה לו נקניקיה. אז הצלחנו לנצח אותו, נשאר פה את ליאון ואת צ'אק. האמת שאני לא יודע, יש מצב שאנחנו יכולים לנצח אותם, בואו ננסה לעשות פה איזה מהלך כזה
ונראה לי שאנחנו יכולים לנצח גם את צ'אק. לטס גו! חבר'ה, הצלחנו לנצח גם הפעמים אל פרימו. הצלחנו לנצח די הרבה משחקים, אני חושב שעשינו לדילן, לברולר שלו, הרבה כבוד. וזהו חברים, זה הסרטון של היום, תכתבו לי איזה ברולרים כדאי לי לעלות לרמה 11. כנראה שאנחנו הולכים לקנות פה את הדבר הזה, נקנה אותו עוד כמה ימים. אם קונים את זה, זה עולה 17 שקל, 18 שקל, אבל מקבלים מזה לפי חישוב מהיר, יש פה בעצם, רגע, 14 ימים כפול 600, 8,400 מטבעות מהדבר הזה, שזה די מטורף, אז זה די שווה, כי בדרך כלל אני מבזבז כסף, אתם רואים 79 ילומים על 3,000, פה אתם מקבלים אשכרה 8,400 מטבעות. בקיצור, תכתבו לי איזה ברולר אתם הכי הייתם רוצים שאני אעלה לרמה 11 מכל הברולרים האלה שיש לי פה. זהו, אוהב את כולם, תראה בסרטון הבא.